מרחק 1000 שנות אור, ברגעים כאלה אני עוצר, מביט אחור. ולא יודע איך אגיע עד אליי, ושוב חוזר, רוצה לומר שבלעדיי הייתי עם מישהו אחר. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש, ולא יודע איך אני אותך ראיתי. אולי מתוך תקווה, ודאי מתוך ייאוש. את מבינה, אולי הצלת אותי שם פעם אחר פעם, מכל בור, מכל תהום, מכל צל. ואני אז לא ידעתי, לא רציתי אז לדעת שאני כל כך זקוק להינצל. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש, ולא יודע איך אני אותך ראיתי. אולי מתוך תקווה, ודאי מתוך ייאוש. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש, ולא יודע איך אני אותך ראיתי. אולי מתוך תקווה, ודאי מתוך ייאוש. והמכתב הזה חתום בנשיקה, גם שולח לך מלא מילים טובות. הוא יגיע עד אלייך, לא יודע איך, הוא יופף בדרך כל האהבות. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש, ולא יודע איך אני אותך ראיתי. אולי מתוך תקווה, אולי מתוך ייאוש. אז מה ראיתי שם בחושך הסוגר? אולי היה זה סדק או קלוש, ולא יודע